אז אני רוצה להקריא בעצם קטע אחד קטן מהספר הרגשות של הילד, שמראה איך לוקחים רגש מאוד מאוד אבסטרקטי, את כעס, נותנים לו מקום בגוף ואסטרטגית התמודדות. כעס חיבק בחוזקה את ליבה. הילד עצרה, ובו הסתכלה, ופתאום היא שומעת כל יבבה. היה זה כעס שהפר את הדממה. ואז אמא אמרה, הושיטי לו יד, תראי, הוא די נחמד. ככה יד ביד, הוא לא יהיה לבד. מליבך ירפה, ובשמחה יצא. חיש מהר הושיטה הילד את ידה לכעס. כעס בה הביט, לשבריר שנייה את מבטו הסית, אך מיד הרים ראשו ואת אפו ניגב, וככה יד ביד, יצא לה מהלב. ומה שמדהים אותי כל פעם מחדש, החלק הזה של כעס, זה שעם כמה שהרעיון הוא אבסטרקטי, מה זה להגיש יד לכעס? זה להגיע ממקום יותר מפויס, פחות גועש. הילדים כל כך מתחברים לרעיון הזה, והייתה איזו אימא שאמרה לי שכמה ימים אחרי שהיא קנתה את הספרים שלי, פתאום שומעת את הקטנה צועקת, אתה מכניס לי את כעס ללב. זה מבחינתי נקודה שמראה כמה הילדים באמת מבינים ובאמת מתחברים. זה מאחד הימים שאני אומרת, אוקיי, אני יכולה לנוח על זרי הדפנה שלי, הגשמתי את יהודי.